היי, אני לנה מיינרד, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אתם יודעים, אני ממש אוהבת שוקולד ופנדות, אבל זה כבר סיפור אחר. ואני גם חושבת שסליים זה הדבר הכי טוב בעולם. אז למה לא לשלב בין שני הדברים האלו ולא לעשות סליים מהפנדה? סליחה, טעות בעריכה. אז למה לא לשלב בין שני הדברים האלו ולא לעשות סליים מהשוקולד? וזה יהיה הדבר הכי מגניב ביקום. בלי שום קשר, אתם גם ביקשתם ממני לעשות דבר כזה. ואם אתם רוצים עוד יותר סרטונים על סליימים מגניבים, שימו לייקים, שיהיה כאן הרבה מאוד לייקים. וגם תירשמו לערוץ, אני מבטיחה שיהיה כיף. נרשמתם? אז בואו נתחיל. ולסליים משוקולד אנחנו צריכים את השוקולד. אפשר לקחת איזה שאתם אוהבים. אני רוצה להשתמש במריר כזה. צריכים גם מרשמלו וקורנפלור. אני עוד לא יודעת כמה צריך בדיוק, בגלל זה קניתי הרבה, שבטוח יספיק. עכשיו כשפתחתי את המרשמלו חשבתי לרגע אם באמת צריך לצלם את הסרטון, או פשוט לעזוב את הכל ולאכול את כל הממתקים שיש לי. טוב, זה לא בריא, ובטח יהיו לי כאבי בטן אחרי זה. נעשה סליים, כי סליים זה יותר טוב מכאבי בטן, תאמינו לי. שוברים את השוקולד. עכשיו צריכים להמיס אותו. עושים את זה או במיקרוגל או באמבט מים. הפעם אני רוצה להמיס אותו באמבט מים, כי אני כל הזמן משתמשת במיקרו וצריך לגוון, נכון? תראו, השוקולד כבר מתחיל לאט להתמוסס. נראה ממש טעים. ניתן לו עוד כמה דקות ויהיה מוכן. אוקיי, תסתכלו, זה צריך להיראות ככה. עכשיו שמים לכאן את המרשמלו ומחממים הכל ביחד. וגם מערבבים. כל זה צריך להפוך לתערובת אחידה לגמרי. דרך אגב, אם עכשיו נוציא מפה את המרשמלו הזה, יצא לנו משהו טעים ברמות בסגנון קרמבו. אז אפשר להגיד שהסרטון הזה על סליים אכיל משוקולד וגם מתכון להכנת קרמבו. יש לזה ריח מעולה של שוקולד ותותים. נו, מה נראה לכם? יצא לנו סליים מהתערובת הזאת, או לא? אני חושבת שהקרם ממרשמלו ושוקולד מוכן, ואפשר לעבור לשלב הבא. ניקח צלחת שטוחה ונשים בה את הקורנפלור. צריכים אותו שהסליים לא ידבק לצלחת. ועכשיו מעבירים לכאן את מה שהכנו. אגב, התערובת כבר לא דביקה, ואפשר להגיד שהיא כבר סליימית. הוא ממש רך ונעים, אבל עדיין חם מדי. נחזיר אותו בינתיים לצלחת לכמה דקות שיתקרר. אוקיי, כמה דקות עברו, בואו ננסה לשחק איתו. וואו, רואים מיד שהוא נמתח ממש טוב, כמו סליים אמיתי. מה זה כיף? הוא רך וכיף ללוש וללחוץ אותו. ויש לו עוד יתרון אדיר. עושים אותו מדברים שאפשר להשיג בכל מכולת. וגם אל תשכחו שאפשר לאכול אותו. וזה משהו באמת טעים. רק כמו שאני תמיד מזכירה, הידיים צריכות להיות נקיות. תכינו גם אתם סליים כזה ותגידו לי מה יצא לכם. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם כן, שימו לייק, כי בלייק יש 0 קלוריות. תכתבו לי אילו עוד סליימים הייתם רוצים לראות בערוץ שלי. ואני אשתדל לעשות את כולם עם הזמן. תרשמו לי את הרעיונות שלכם בתגובות. אני אוהבת אתכם. ניפגש בסרטון הבא. ביי!